שלום חברים, ברוכים הבאים למבחן ארוך הטווח שלנו החדש. והפעם אחרי שהיינו עם מכונית היברידית ומכונית משפחתית קטנה, הגיע הזמן לבחון מכונית שנמצאת בסגמנט הכי פורח היום בשוק הרכב הישראלי. שוק הרכב הישראלי באמת מחבק בצורה מעניינת כמו כל העולם את סגמנט ה-SUV, ואחת המכוניות המעניינות ביותר שנחתה בישראל השנה היא השברולט אקווינוקס שאתם רואים כאן לנגד עיניכם. היא מכרה בשנה הזאת, ברבעון הראשון של 2018, 427 יחידות, מספר מכובד למכונית שטרם הכרנו כאן בישראל, ואנחנו הולכים להיות עם המכונית הזאת כמה חודשים, להכיר אותה לעומק, לתת לכם חוות דעת מדויקת ומעניינת. וכמו שאתם יכולים לראות, אחד הדברים הבולטים במכונית הזאת היא המידות שלה. מדובר במכונית במידות מאוד גדולות, ועוד רגע נפרט אותן, וזה שם אותה בעצם מעל כל הסגמנט שלה, פחות או יותר. זה שם אותה בין הסגמנט שלה, שנמצאים שם היונדאי טוסון והקיה ספורטאז', לבין הקיה סורנטו ועוד, והסנטה פה שנמצאים מעל. מבחינת המידות היא גדולה מאוד לסגמנט שלה, והנה המידות שאנחנו מכירים. האורך שלה 4 מטרים, 65 סנטימטרים, היא הארוכה ביותר בסגמנט שלה. הרוחב 1.84 מטר סנטימטרים, היא פחות או יותר ממוצעת, אולי קצת פחות מהממוצע. הגובה שלה 1.66 מטר סנטימטרים, מה שהופך אותה גם למכונית הגבוהה ביותר בסגמנט שלה. בסיס הגלגלים 2 מטרים, 72.5 סנטימטרים, זה הגדול ביותר בסגמנט. פשוט מכונית ארוכה ומעניינת מאוד. המשקל שלה בהתאם, 1,550 קילוגרם ו-1,673 קילוגרם לדגם ה-LT. וכמובן דגם ה-LT שנמצא כאן לנגד עיניכם הוא הדגם שנמצא איתנו ויהיה איתנו בחודשים הקרובים, הוא הדגם הבכיר ביותר, עלותו 160 אלף שקלים, והדגם ה-LS הוא דגם שעולה 150 אלף שקלים. אחד הנתונים, כמו שאתם יכולים לראות, של המכונית הזאת, שהיא לא מעוגלת, ואני שם במרכאות, מתחנפת לצרכן, היא מכונית אמריקאית, היא נראית שרירית, היא לא מעוגלת. ושימו לב לקורה האחרונה שם, קורה C, יש לה גם חלון משל עצמה שמזכיר באיזשהו מקום את השברולט טרוורס, האחות הקטנה לבית משפחת שברולט, וזו השברולט אקווינוקס. תא המטען, שימו לב, 864 ליטרים, מה ששם אותה כמכונית עם תא המטען בסגמנט שלה הגדול ביותר. בואו נפתח בדגם ה-LT, אנחנו מדברים על תא המטען, על דלת תא המטען חשמלית. שימו לב כמה שטח אחסון יש לכם כאן, יש שם שתי מדרגות. אתם יכולים לאחסן חלק מהדברים כאן, או להוציא את הדבר הזה, לסגור, או להשתמש בכל תא המטען כמקשה אחת. אבל זה נחמד שיש שתי קומות, כי במקום אחד אפשר לשים דברים שלא יוצאים מהאוטו, ובקומה השנייה דברים שנכנסים ויוצאים. דלת תא המטען בדגם ה-LT חשמלי. הוא ניתן לפתוח אותו עד 3/4 הדרך, מי שרוצה, אם אתה בן אדם נמוך ולא מגיע לכפתור, וזה בסדר, או שיש לכם חנייה עם גג נמוך ואתם לא רוצים לדפוק את המכונית שלכם, אז האפשרות הזאת ניתנת לקיול די בקלות על ידי שימוש בכפתור שנמצא ליד תא הנהג. ואני כבר רוצה לקפוץ בקדימה. כמו שהבנתם, המכונית הזאת היא אחת הכבדות בסגמנט שלה, כי היא גדולה, אין מה לעשות. זו מכונית אמריקאית, גדולה, פונה לשוק אמריקאי, ולכן גם המנוע שלה הוא בהתאם, ואנחנו מדברים על מנוע של 1.5 ליטרים, מנוע 1.5 ליטרים טורבו, מייצר 170 כוחות סוס, מה שהופך אותה למכונית החזקה ביותר בסגמנט שלה. המומנט 28 קגם, החל מ-2,000 סלד עד 4,000 סלד, זה הרבה מאוד כוח למכונית בסגמנט הזאת, בסגמנט הזה, יותר נכון. מה שמאיץ אותה דרך תיבת הילוכים אוטומטית ל-100 קמ"ש בתוך 9 שניות, הממותה הזאת מזנקת ב-9 שניות ל-100 קמ"ש, בהחלט נתון מרשים, והיא מגיעה עד למהירות של 182 קמ"ש ברף העליון. יש לה כמובן מערכת סטארט-סטופ, שכבר הבנו על דרך הקרוז, לא ניתנת לחיבוי. זה קצת מציק, אבל זה מה שיש, ככה בחרו בשברולט, אי אפשר לכבות את המערכת הזאת. צריכת הדלק העירונית שלה, המוצרת, 11 קילומטרים לליטר, בין עירונית, 13.5 קילומטרים לליטר.
זה נתונים, נתונים מעניינים, הם לא גבוהים, בדרך כלל אנחנו יודעים, ההצהרות יצרן מאוד גבוהות, וכאן יש נתון שהוא נשמע הרבה יותר ריאלי מאשר המספרים שאנחנו מקבלים לרוב במכונית הזאת, ואני חושב שזה יאמר לזכותה של שבולט שהם לא מפריזים במספרים קצת מוגזמים, ואנחנו נבדוק במהלך המבחן באמת מה צריכת הדלק. גרסת ה-LS, שהיא הגרסה הבסיסית שעולה, כמו שאמרתי, 150 אלף שקלים, מצוידת במפתח חכם, תזכורת לשכחת ילדים מאחורה, לתאורת לד והלוגן מקדימה, ב-LT, אנחנו מדברים על תאורת קסנון מקדימה, תאורה מלאה, מצלמות נסיעה לאחור, פתחי מיזוג אוויר לשורה השנייה, זה כסטנדרט בשני הדגמים, דגם ה-LT שנמצא אצלנו במבחן, מקבל גם בקרת אקלים מפוצלת, מסך 8 אינץ', LS מקבל 7 אינץ', התנאה מרחוק, מושב חשמלי, הגה מאור וכל מיני דברים כאלו ואחרים. מבחינה בטיחותית, יש לנו כאן 6 כריות אוויר, מערכת TPMS, המכונית הזו לא נבחנה באירופה במבחני הריסוק של ה-Euro NCAP, היא נבחנה בארצות הברית, יש לה מערכת מובילאי, אין כאן מערכות אוטומטיות וזה מצער, אבל אני בטוח שהיבואן המקומי ידע לדרוש את זה מהיצרן, כי בארצות הברית זה כן, המכונית הזו כן נמכרת עם כל המערכות האוטומטיות, ואנחנו יודעים שהמערכות האלה קיימות אצל שבולט, הן קיימות אצל שבולט, ומוזר שבחרו לשווק בישראל את המכונית הזאת, אגב זה היצרן ולא היבואן, בלי המערכות, מה שכן יש כאן עם מובילאי שמטריה ומצפצפת על כל שאר הדברים. שווי שימוש למכונית הזאת 3,966 שקלים. זה שווי שימוש, מי שחושב לקחת את המכונית הזו בליסינג, ובואו ניתן איזושהי הצצה זריזה פנימה. אחד הדברים שרואים מיד שיש כאן המון כניסות USB. יש כאן למעשה 6 כניסות USB. יש לנו 2 כניסות כאן. יש לנו כאן בתא הזה שהוא ענק ועמוק, יש לנו עוד 2 כניסות, יש לנו בלמיית חשמלים, אנחנו כבר נמצאים כאן, והרבה מאוד שטח אחסון. המכונית הזאת מגיעה גם עם התקנה מקומית של גילקר, ולחיצה ארוכה מביאה לנו כאן בעצם את כל המערכת של גילקר, מי שמכיר, אם זה Waze, אם זה יוטיוב אפילו, שאפשר לצפות שהמכונית עומדת, וכל מיני דברים כאלו ואחרים, זה כמובן בתוספת תשלום. אפשר לחבר כאן את האנדרואיד, את הקארפליי, את המערכת של אפל. בואו נראה מה קורה איתנו כאן מאחורה. כמו שאתם רואים, יש לנו כאן כיסא אחד גדול, כיסא תינוק גדול, עוד 2 בוסטרים נכנסים בקלות. ומבחינת הנוחות כאן מאחורה, כמו שאמרתי, יש לנו פה עוד 2 כניסות USB, ומיזוג אוויר ליושבים בשורה השנייה, ושימו לב, אני יושב שם מקדימה, ואני באזור 1.80 מטר, ושימו לב כמה שטח יש כאן לרגליים. פשוט שטח עצום לרגליים, וזה אחד הנקודות החזקות של המכונית הזאת, עוד לפני בכלל שהתחלנו לנהוג בה. אפשר לראות. זהו חברים, פחות או יותר, המכונית הזאת הולכת לשרוץ אצלנו תקופה מסוימת, אנחנו נפיק ממנה את המקסימום, תוכלו לקבל את כל הדברים הטובים, כל הדברים הפחות טובים שיש למכונית, ונעשה איזשהו בריף ככה זריז לפני שאני נפרד מכם. מדובר בשבולט אקווינוקס LT במבחן ארוך טווח כאן אצלנו בעולם הרכב, מנוע מקדימה, 170 כוחות סוס, 28 כגם מומנט, מכונית אחת מהגדולות, אם לא הגדולה ביותר בסגמנט שלה, ברוב הפרמטרים היא הגדולה ביותר בסגמנט שלה, אבזור בטיחות, מובילאי, אין כאן מערכות אוטומטיות, המחיר 150 ו-160 אלף שקלים לדגם ה-LT הבכיר שאתם רואים כאן לנגד עיניכם. זה פחות או יותר הפרטים, אנחנו נשמח לתת לכם עוד כאלה בהמשך. אם יש לכם שאלות, מוזמנים לישון קל למטה, ואני אנסה תוך כדי תנועה לתת לכם תשובות. תישארו איתנו, תעקבו אחרינו, תקבלו את כל התשובות. שיהיה לכם המשך יום נעים, להתראות.